חדשות ספורט, יום שבת 22 באפריל, היום בליגת העל, קריית שמונה מול נס ציונה. הפועל ירושלים מול הפועל באר שבע, אחרי 12 דקות התוצאה 0-0. הפועל תל אביב הפסיד היום 1-2 לבני ריינה. במשחקים נוספים היום בליגת העל, הפועל חיפה מול בני סכנין, מכבי נתניה מול מכבי תל אביב. מחר בליגת העל יתמודדו ביתר ירושלים מול הפועל חדרה, ומועדון ספורט אשדוד מול מכבי חיפה. כדורגל, אתמול בליגה הלאומית ניצחה הפועל פתח תקווה 3-0 את טבריה, וזאת סמרת טבלת הליגה הלאומית שלושה מחזורים לפני תום העונה, כאשר שתי הראשונות בתום העונה יעפילו לליגת העל הראשונה. מכבי פתח תקווה 69 נקודות, שנייה הפועל פתח תקווה 67 נקודות, שלישית טבריה 61 נקודות. כדורגל, היום בחצי גמר הגביע האנגלי, מנצ'סטר סיטי מול שפילד יונייטד. אתמול בליגה האנגלית נפרדו ארסנל וסאות'המפטון בתיקו 3-3. כאמור, אתמול בליגה האנגלית נפרדו ארסנל וסאות'המפטון בתיקו 3-3. היום הדהימה בליגה הגרמנית מינץ, שניצחה 3-1 את ביירן מינכן. מינץ ניצחה 3-1 את ביירן מינכן. היום במשחק מרכזי בליגה הספרדית, ריאל מדריד מול סלטה ויגו, אתם חושבים יום להם לכולם לתרות.